מחביאים כסף. טוב, חבר'ה, אנחנו נמצאים פה עכשיו בבת ים, ברחוב יצחק שדה. בדיוק סיימנו פה עם אישה מקסימה שגרה בבניין ההוא. ויש קטע חדש, מחביאים כסף, נותנים לכם למצוא אותו, ואולי גם תזכו. תראה להם פה טיפה את הסביבה, סבבה? תראו. ועכשיו אני אראה לכם איפה בדיוק נמצא הכסף, בסדר? יאללה בואו. נתחיל בקטנה, אתם יודעים, נראה איך זה יזרום. יש פה עמוד גדול, קשה לפספס אותו, סבבה? מולו יש חור כזה, יש פתח כזה בתוך הקיר הזה. תכניס לפה את זה, קצת יותר עמוק. וזהו. מקווה שתזכו, תמצאו את הכסף ראשונים, ויאללה, אחלה יום. יאללה, עוד יום. שמעת, כן אחי? את מה?